انا اجي لاخد عيني. الخوشبين سي يسلم خوشبين سي يفك تاريخا كي بسين مغم سي عزين امار ببراسة عزين ولانو ايوم عمنا بالد الحخم دور ايكيش بدلدول على الشين تجميل الدول. قالوا هو ابيخا كنخا תודה עם היהיה, החמאל אצלם. קוריה, אתם יודעים זה קוריה? סאול תגיע כאן. לא סוריה ולא פרס ולא בבל ולא קדאפי. קוריה תגיע כאן. החמאל אצלם. וכל מי ששם לב מה שמתרחש בקוריאה היום זה בשבילנו. האטומים. יהיה לנו קשה מאוד אם לא נחזור תשובה. תבינו! תדעו! שזה יותר מהשואה. כאיש קדחה ואפי. ותקדע עד שאול תחתית. אתם יודעים מה זה שאול? מה זה שאול? זה הפירה של קוריאה. ככה תגיע כאן. ותאכל ארץ שיבולה, ותלה את מושתי האבים. אשתי עלים ורעות, חצי חליבה. מה הפירוש? אנחנו חשבנו את קודשא ברכו, חשבנו שאנחנו של עצמנו, ורבין יושב בעושם של רוסי, קודשא ברכו לא קיים. ארץ ישראל שלו עושה בה כרצונו, העם שלו, והתורה אומרת כחלק אשר עמו. אתם לא של עצמכם, אתם שלו, כי ביד חזקה הם נחליכם. אין לנו שום סכסוך עם הערבים, יש לנו סכסוך עם אלוקי ישראל. אם אנחנו לא נשמע לו, זה לא נורא צרות מאוד צרות. המצב אלך ויחמיך. אל תאמנו לטיפשים האלה, לנבלים האלה. עליכם להיזהר מהם. עליכם להיזהר מתרבות רעה של גויים שהכניסו כאן. ואתם יהודים, בני אברהם יצחק ויעקב שקיבלו את התורה. תורתכם. אתם צריכים להעריך אותה, לכבד אותה, וללחם כנגדה. לא באלימות, אלא בדרכי שלום, בתשובה. רק תשובה, תשובה קלה מאוד, כמו שאמרתי. והתשובה תגיד לכם את כל הטובה הגדולה. אתם לא צריכים במקום ל-18 לחופה, 18 לגיוס למערכה. במקום ללכת ולשמוח בבית, לוקחים אתכם למערכה. במקום שהבחורות שלנו ימצאו את הנחת, לוקחים אותן כחיילות. ואחת החיילות שבתמול מספיק עם גרזין בראשה. אוי ואבוי לנו. מה אומרים אתם? כל אחד אומר, לא, זה לא יקרה, חד וחלילה. אחרי זה קורה, זה לא יקרה. למה? כשם שקרה לזאת, כך לכל אחד. כשם שקרה לרב, שנהרג בדרך לבית חגי, אחרי ככל קרוצוי אני. בכל אחד, ככה כולכם. מה טובה אנחנו זאת? נותנים להם את הכוח לטיפשים הללו להורגן אותנו. אני יודע מה שתקרה זאת. בשביל מה אנו לא עושים קצת תשובה? מה יש תשובה כזה? לא קשה, כי קרוב אליך לבמות ובכלל בכלל לעשות טוב. רק עצר הרע חושבים שזה אני. לא אתה. עצר הרע שבך זה כוח אחר שנכנס מאוזניי. סופרים לך את המוח ברדיו, בתקשורת. סופרים לך בעיתונות. סופרים לך בכל מקום. ואתה חושב, הנה עושים. מדברים על מסכנה של החיילת, ופתאום הופכים את המצב, שירה, מוזיקה. משקיעים לך, אין לך,
Tá bom. Mas, dona, a cama me gente psim. A cama me língua de sim. A cama. Mas acho que não saia bem. Show da barra. Lo alimut, o luxo não dava. Rai, tchuba. Vê a tchuba bisvila. O tchuba psuta. A matra. E precisa ler a tchuba. ברחב הבוקר, בלעתי 5 דקות של תפילין עם קראת שמע, ולהבין מה אומר קראת שמע. מה אומר קודשא בריך הוללו? מה דורש מאיתנו? או מה אנחנו נקבל? הדבר הטוב ביותר. מהו? החיים והשלום. יש משהו אחר, אין יותר. חיים זה הכלכלה הטובה ביותר, השלום זה המנוחה מן האויבים. יש לך דבר כזה מזה? יש לך דבר כזה להיות שמח כל הזמן? שמה לא? ומאמין. זה התשובה הנכונה. אם הייתי מאמין, אני עושה. אם אני נשקוצה ואיך אני יכול לעשות, למה לא תחילת? אם דבר קל כזה, אז אני רוצה לעשות, חורי הפה יותר. ויש כאן חר יפי. אני כועס, אנשים תגמין אותם. הייתם אותם בנכועדים מתחרים. מוכל, זה קשה מאוד. ובין כל זה, אני רוצה בערך אוהב אותנו. הוא בוכה. מדוע בניי? לא מבינים דברים פשוטים. לא לומדים תורה. מה לומדים? לומדים דברים מגרמניה. תרבות גרמנית, תרבות רוסית, תרבות אנגלית, תרבות חומנית. כאילו אם יודעים עדי תורה ודורקים, אף אתם לא יודעים תורה. תעבור לו, תלמד תורה ותראה. איפה תגיע? למה אני צוחק כאן? תלמד עדי תורה. אם הייתם לא מדורק, אני לא צוחקים. נו, רבותיי, חייבים כל אחד ואחד מכם להחליט אחת אם אתם רוצים את המשיח. אני לא בא רק לכם. אני עכשיו, בעזרה שדורך, מטייל בכל הארץ. והולך בכל מקום. הערב, אני הולך עוד להיות לעולם אחר. מחר בלילה, אני הולך לחולון. במוצאי שבת, אני בדימונה. ואני הולך לקיבוצים, עם עצרת מקובלים. וכולנו הולכים מטיילים, ומחזירים אותך. אתם גם תיכולים? אתם יכולים שאתם צריכים גם דוח קיצור לחזור לכם עוד פעם. מספיק. כדי שנמצא אתכם מחר, נרצה לעשות הפגנה גדולה, שקטה, שעננה, ולצעוק שמע ישראל, הולכים לבוא איתו. ותראו אם אתם לא תבשעו מיד, ותראו שערפאת בורח ברגליים. ונכבד להם בחברי ברזל לעשות בהם משפט כתוב, הדרו לכל חסידיו. חבל שהזמן קצר. אתם צריכים ללמוד הרבה כדי לדעת ולדעת הרבה דברים. התהילים של דוד המלך עליו שלום, אם דבר את אלינו היום, הוא היה בעל רוח הקודש, וכשכתבה, כשכתבה בזמננו, כל מי שמתפלל כאן וקורא את הזמירות מברוך שאמר על שתבח, ידע שזה מדובר על הגאולה. אני אקרא לכם רק את המזמור שלפני האחרון. שירו לשון של חדש, תהילתו וקהל חסידים, ישמח ישראל ועושיו, ומציון יגילו במלכם, יעלנו שירון ממחול, וטוב וחמור יזמרו לו, כי רוצה השם בעמו, ישראל ענבים משועה. יעזור חסידים בכבוד, ירנימו על שכיבותם, רומי מוזכה בקרונם, יחלת בפיות בידם, לעזור לכמה בגויים, תוכחות ברומים, לסומכים וזקים, ונכבדים בחבלי ברזל, לעשות בהם את בת כתוב, עד הלוחם חסידה. הבנתי את המזמור? כן, בלו. כל מי שיש לו כספכת, ידע שהמדובר הוא במלך המשיח. שיר חדש ושיר חדש, עידן חדש. בואו עידן החדש הזה, ישמח ישראל מעוטב. ישראל חוזר בתשובה. בניציון
יכיר במלכם, מי מלכם? מלך המשיח מגיע. ומה הורג עושה בריחור? כי רוצה השם בעמו, אני מקבל אתכם. ואז הוא נותן בידינו כל האויבים האלה, לא יישאר אף אחד בארץ. תראה איזה טובה, תראה איזה דברים פשוטים. אין לנו אפילו לאבד אף ציפורן אחד. כל מי שיודע את האהבה של עם ישראל, את המלחמות שעברו בבני משה ובבני דוד, כולם היו מצליחים. צריך לדעת אהבה. שאל אביך ויגידך, זקניך ויאמרו לך.